שלום לכל המאזינים של פנים חדשות, לזוגיות, להורות, למשפחה אוהבת. היום נעסוק בנושא חשוב ביותר, יסודי ביותר, ליחסים במשפחה, בינך לבין בעלך, בינך לבין אשתך, בינכם לבין הילדים שלכם. יסוד שככל שנלמד אותו, נפנים אותו, נבין שכל היחסים במשפחה, הכל מתחיל ממני, בין אם זה אתה האבא, בין אם זו את האמא, בין אם את האישה, בין אם אתה הבעל, וגם עם הילדים שלכם. היחסים שלכם עם הילדים שלכם מתחילים בכם ונגמרים גם אצלכם. נשמע גדול מדי, בואו נרד לפרטים. היסוד הזה הוא לא שלי, כמובן, הוא של שלמה המלך. שלמה המלך במשלי אומר, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. כאן בעצם שלמה המלך, החכם מכל האדם, שאפילו ממשה רבנו, הוא הגיע לדרגת חוכמה גדולה יותר, הוא בעצם נתן לנו את הכלל הראשי העיקרי ביותר ביחסים בין בני אדם בכלל. אבל בקורס שלנו אנחנו מתמקדים ביחסים בין איש לאשתו ובין הורים לילדים, כי אם שם זה יעבוד לנו, זה יעבוד לנו גם עם כל העולם. שלמה המלך אמר, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. זה משל. פעם המראה הייתה המים. אדם היה מסתכל לתוך המים ומסתרק. אומר שלמה המלך, כמו שכשאתה מסתכל לתוך המים, אתה רואה שם את הפנים שלך כמות שהם. ואם תחייך, הפנים במים יחייכו אליך, ואם תחמיץ פנים, הדיוקן שלך במים יחמיץ פנים אליך, כי הכל בא ממך. אותו דבר בדיוק אומר שלמה המלך, כן לב האדם לאדם. מה שקורה אצלך בלב, זה מה שאתה תקבל מהשני. מה שיש לך בלב כלפיו, זה מה שאתה תקבל ממנו בחזרה. אם הלב שלך מלא הערכה אליו, אתה תקבל הערכה בחזרה, גם אם לא אמרת לו מילה של הערכה. פשוט בלב. אתה מעריך אותו, אתה אוהב אותו, הוא מעריך אותך, הוא אוהב אותך. בעצם אני רוצה לחדד ולומר משפט שאני חושב שלעניות דעתי שלמה המלך התכוון אליו. אתה יכול לשלוט ביחסים שלך עם אחרים ב100%. למה אני מתכוון? אם אתה בלב שלך מלא הערכה לאדם, אתה לא מותיר לו ברירה. הוא ייתן לך יחס של הערכה, יחס חיובי בחזרה. אם אתה מלא ביקורת, אתה לא מותיר לו ברירה. אתה תקבל ביקורת בחזרה. ולכן, העבודה שלנו ביחסים היא מתחילה אצלי והיא נגמרת אצלי. מה זאת אומרת? אם אני רוצה לשפר את היחסים שלי עם בעלי, תעשי עבודה פנימית, בלב שלך, לא התנהגותית. ההתנהגות זה שלב שני. השלב העיקרי זה הלב שלך. אם תהיי מלאה הערכה כלפי בעלך על הטוב שיש בו, תעריכי אותו, על האיכויות שיש בו, על המידות שיש בו, על האישיות שיש בו, את לא מותירה לו ברירה. הוא יעריך אותך על המידות שיש בך, על האישיות שיש בך. אם אתה מלא הכרת הטוב כלפי אשתך,
ואתה יודע למה אתה מכיר לה טובה, ממקום פנימי. אתה לא אומר לה כלום, אתה פשוט מלא, הלב שלך מלא תודה כלפי אשתך, על כל מה שהיא בשבילך, אתה לא מותיר לה ברירה, אתה תקבל את זה ממנה בחזרה. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. זאת אומרת, אנחנו בפנים חדשות, כאן אני משתף אתכם בסוד הגדול, למה קראתי לגישה שלנו פנים חדשות, כי הפנים שלנו זה בדיוק אותם אותיות של פנים. מה שיש בפנים שלנו תמיד יתגלה בפנים, ואי אפשר להסתיר את זה. לכן קראתי לזה פנים חדשות, כי העבודה שלנו, וזה מה שנעשה גם בקורס שלנו, זה עבודה על הפנים. כי כשיש עבודה על הפנים, אנחנו בהתנהגות, בביטוי של זה, בחיים, אנחנו נראה שזה בא מאליו. לעומת זאת, אם אנחנו חושבים שהתנהגות חיצונית תבנה את היחסים, בלי שיש לזה כיסוי בפנים, בלב, יש לנו טעות חמורה. אני חושב שחנויות המתנות משגשגות בזכות המחשבה שיש לאנשים, שאם אני רק אקנה מתנה לבעלי, אני ארגיע אותו על המריבה שהייתה אתמול. אם אני אקנה לאשתי תכשיט זהב, יקר המציאות, זהו, היא תחזור אליי, היא תהיה איתי. סליחה חברים, אני מאכזב אתכם, זה לא יקרה. כולנו יודעים שזה לא עובד. מתנה לא משנה יחסים. אני יזמין אותה לבית מלון, אפנק אותה בבית מלון, מפואר, פיצוי על התקופה הקשה שהייתה לנו, פיצוי מצוין. אם יש מחשבה שזה בא להחליף את העבודה הפנימית, נכונה לכם אכזבה, כי האדם בנוי עם לב. היחסים פועלים מתוך הלב אל הלב. אי אפשר לחסות על ידי מתנות, ואפילו לא על ידי מילות חיצוניות שאין להם כיסוי. אם תאמר לאשתך מן הבוקר עד הערב, אני אוהב אותך, כשהלב שלך מלא ביקורת וטינה כלפיה, היא תקלוט שהמילים האלה אין להם כיסוי. היא לא תתרגש מהמילים שלך. כי העבודה היא עבודה פנימית. אותו דבר אם את תגידי לבעלך, אני כל כך התגעגעתי אליך וחיכיתי לך, ובתוך תוכך את אומרת, אוי, חבל שהקדמת היום, הייתי רוצה מנוחה של עוד שעה, שעתיים, חבל שהגעת מוקדם, הוא יקלוט את זה. לכן, בקורס הזה שלנו, אנחנו נכנסים לתהליך של עבודה פנימית על הלב. כי כשאנחנו עובדים על הלב, זה מופיע בתוצאה, בדיבור, בהתנהגות, גם אם לא אמרנו מילה. כאן אני רוצה לשתף אתכם באחד מהמקרים של זוגות שהגיעו אליי, והזוג הזה הצהיר בפניי בטלפון כשהם הזמינו את הפגישה שהם באים לא בגלל הזוגיות שלהם אלא בגלל הבת שלהם, שהבת שלהם פשוט עזבה את הבית בטריקת דלת. כשהם הגיעו לפגישה, נאמן לשיטתי, שיטת פנים חדשות, אני לא נותן עצות. אני לא מתיימר לפתור לאנשים את הבעיות, כי אני מאמין שהתשובות לחיים שלכם נמצאים אצלכם. שאלתי את האמא שאלה שאני חיכיתי שהתשובה תבוא רק ממנה. כי כשהתשובה ממנה זה מדויק וזה מזיז אותנו. שאלתי אותה, בואי אמא יקרה תספרי לי, בדרך כלל בת אוהבת להיות עם אמא שלה, למה הבת שלך לא אוהבת להיות איתך? היא הרי עזבה את הבית, זה לא אומר שהיא לא אוהבת להיות איתך. אז האמא אמרה שזה התחיל כשהיא באה עם חברות שלה מהסמינר,
וגם היא וגם בעלה זיהו שהחברות האלה לא מתאימות לחברות עם הבת שלהם. הם הרגישו שהבת שלנו איכותית יותר, ברמה גבוהה יותר, ואיך זה שהיא מתחברת לבנות כאלה. והם התאפקו וחיכו שהבנות ילכו, ואז הם אמרו לבת שלהם, ביתנו היקרה, זה החברות שלך, באמת זה לא מתאים לך, תיפרדי מהם, לא מתאים לך, באמת זה לא לרמה שלך. והבת ענתה, למה שאני אפרד מהם? הם חברות מאוד טובות שלי, אני לומדת איתם, מדוע שאפרד מהם? והוויכוח הזה הלך ונמשך. וההורים בפגישה העידו בפניי, שהם התחילו להעריך פחות ופחות את הבת שלהם, כי הם אמרו לעצמם, אם אלה החברות שלה, כנראה שהבת שלנו גם כן לא איזו מציאה גדולה. והם העידו בפניי שהערכה הלכה ופחתה. עד שיום אחד, הבת לקחה את התיק, והיא ניגשה לאמא ואמרה לה, אמא, אני מתנצלת, אני הולכת לגור עם חברה שלי. כמובן שהאמא נפגעה מאוד, נעלבה מאוד, כעסה מאוד, ואמרה לה, תדעי לך שאם את יוצאת מכאן מהבית, אני מאוד מאוד כועסת עלייך על זה, ואני אדאג שאף אחד לא יטלפן אלייך, לא אבא, לא האחים שלך, לא אף אחד. וכך היה. 5 ימים, אף אחד לא טלפן להתעניין מה קורה עם בת המשפחה שפשוט הלכה לה, אבל הבית עמד להתפרק, כי לא ייתכן שבת אחד נעלמת פתאום. ואז הם הגיעו אליי. ואז אמרתי, אוקיי, עד עכשיו ראיתם דברים לא טובים בה, דנתם אותה לכף חובה, ראיתם בה דברים לא טובים. בואו נעשה את העבודה, איזה דברים אתם רואים בה בבת שלכם. לא היה צריך להתאמץ. כשהאמא שמעה שיש לה אפשרות לדבר טוב על הבת שלה, היא שלפה ממחתה והתחילה לבכות בהתרגשות, והיא אומרת, אני לא יודעת איך הגענו למצב הזה, הבת הזאת היא בת מקסימה מאוד, היא צנועה מאוד, היא עוזרת, היא תומכת. כשהבת הזאת מרוויחה בייביסיטר, היא מחלקת לילדים הקטנים שלה, לאחים הקטנים. כשאני קצת קשה לי, אני שמה את הראש שלי על הכתף שלה והיא יודעת לנחם אותי. רק לפני שבועיים לפני שהיא יצאה מהבית, היא החליטה להבריק את כל הבית כמו פסח. לא יודעת איך הגענו למצב הזה. והאבא שלף ממחתה והתחיל לבכות ואמר, אני לא מבין איך הגענו לזה, היא בת איכותית מאוד, היא נעימה מאוד, לא יודעים איך הגענו לכאן. גם אני שלפתי ממחתה, כי כשדנים לכף זכות שורה שכינה במקום, הייתה התרגשות גדולה. ואז אמרתי להם, אוקיי, לאחר שעשינו את התיקון, דהיינו, עשיתם מעבר מכף חובה לכף זכות על הבת שלכם, מראיית הנקודות השליליות לראייה של הטוב, אני מציע לכם שגם עכשיו כשתלכו הביתה, בדרך כשאתם מדברים עליה, מציע לכם, תדברו רק על הנקודות הטובות שיש בבת שלכם, בלי אבל, בלי סוגריים, בלי הסתייגויות, פשוט על הטוב. והאמא אומרת לי, אתה יודע מה קורה הלילה? היום זה יום ההולדת שלה והיא לא בבית, והיא התחילה לבכות. אז אמרתי להם, לכו עם זה, את התוצאות, תראו, תספרו לי אחר כך. למחרת ב7 בבוקר האמא מטלפנת אליי, והיא אומרת לי, קרה לנו נס, אני חייבת לראות אותך. מה הנס שקרה? אז היא אומרת, אתמול הבת שלנו חזרה הביתה. שאלתי אותה, בואי תספרי לי, מה חולל את זה? היא אומרת לי, תראה, היינו אצלך 45 דקות, דיברנו רק טוב. בדרך הצעת לנו לדבר רק טוב. דיברנו רק טוב. ואז כשהגעתי הביתה, הרגשתי כבר כל כך געגועים לבת שלי,
שאני בעצמי ביטלתי את האיסור להתקשר אליה, ואני החלטתי לחייג אליה. וכשחייגתי אליה, היא מיד ענתה לטלפון ואמרה, מיד, אמא, אני עוד כמה דקות אצלכם בבית. בלי לשמוע אף מילה. היא הגיעה, והאבא רץ וקנה בלונים, וניפח בלונים, ותלה אותם בתקרה, והייתה התרגשות גדולה, בת חדשה כאילו נולדה במשפחה. שאלתי את האמא הזאת, אמא, מה את לומדת מזה? אז היא אמרה לי משפט שמלווה אותי שנים, שאני משתף איתו את כל הזוגות בסדנאות, בהרצאות, משפט חזק מאוד. האמא אמרה, אם הבת שלי מרגישה שיש לה מקום בלב שלי, אז היא תרגיש שיש לה מקום גם בבית. הבת שלי הרגישה שאין לה כבר מקום בלב שלי, אז הבית הצטמצם עליה, לא היה לה כבר מקום בבית, אז היא הלכה לחיות עם חברה. שאלתי את עצמי, מה יש אצל החברה? אני כמעט בטוח שהיא הלכה לחברה שראתה את הטוב שבה, ששיבחה אותה, שנתנה לה מקום. אז בוודאי שהיא הולכת לחיות איתה. כי כולנו אוהבים להיות בסביבה של מי שרואה את הטוב שבנו. מי שרואה את הצד החשוך שלנו, בדרך כלל אנחנו לא אוהבים להיות לידו. גם אם הוא לא אומר את זה. גם אם הוא רק מרגיש את זה בלב, אנחנו מיד חשים את זה, ואנחנו לא נאהב להיות בסביבתו. לא נשאר להיות בסביבתו. אחד הסיבות לזה שילדים באים מבית הספר, וישר רצים לחברים, למחשב, אחד הסיבות, לא כל הסיבות, אבל אחד הסיבות זה שהילד מרגיש אוטוטו, אני מתחיל להרגיש את הביקורת שיש לאמא עליי, לאבא עליי, אני מעדיף להיות עם עצמי, עם החברים שלי, עם המחשב, לברוח מהמציאות שאני מרגיש שלא מעריכים אותי. ולכן, עיקר העבודה שלנו היא בלב, כי שם קורים היחסים. אדם שעומד על הלב שלו, עובד על הלב שלו, שהוא רואה טוב ודן לכף זכות, הוא יגלה שלא מפסיקים להיות לו חברים, שהילדים אוהבים תמיד להיות מסביבו, שאשתו, שבעלה לא מפסיקים ליהנות מחברתו. ובלבד שהעבודה היא בלב. יודע אני שיש כאלה שרגילים לשבח מן הפה ולחוץ. אני אוהב אותך, או בעדות מסוימות כפרה עלייך, ואת העיניים שלי, וכל מיני ביטויים כאלה, שיש לנו הרגשה שזה נותן את הפיצוי לעבודה הפנימית בלב. זה בדיוק העניין שממש לא. מי ששומע את הביטוי את העיניים שלי פעם, פעמיים, ומגלה שאין לזה כיסוי, הביטוי הזה אפילו הופך להיות צורמני לאוזניים. במקום להשיג את המטרה של קירוב, הוא גורם רחוק. מי שנותן מתנה במקום לעשות עבודה פנימית בלב, חושב שבזה הוא קונה את היחסים עם הבן שלו, עם אשתו, עם הבעל, עם הבת. טעות גדולה, ההפך, לפעמים המתנות גורמים הרגשה שריחוק יותר גדול, כי כל אחד אומר לעצמו, מה אפשר לקנות אותי עם מתנות? לכן אני אומר שבשיטת פנים חדשות שלנו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותה במתנה גמורה, אנחנו נחסוך המון מתנות בחיים שלנו. לא שאנחנו לא אוהבים מתנות, אנחנו אוהבים לתת מתנות, ואוהבים לקבל מתנות. בפרט ממשפחה, שזה המתנה באה להביע הערכה והוקרה, אבל אנחנו נחסוך מתנות, כי הרבה פעמים המתנות באות ממקום של הרגזתי אותה הבוקר, אני אחזור הביתה עם מתנה. ואני אומר, תחסוך לך את המתנה. תעשה עבודה פנימית על הלב. תעשה לך רשימה של נקודות טובות שאתה רואה באשתך,
גם אם אתה עובד בעיר אחרת והיא נמצאת במקום אחר, היא תרגיש מיד את השינוי שמתחולל בלב שלך, ותהיה התקרבות גדולה ביניכם. וכשתגיע הביתה, תתקבל גם במאור פנים. כי הלב אל הלב זה הדבר שהוא משדר מיד ונקלט מיד, כבר מהתקופה העתיקה לפני ה-SMSים והמיילים. זה משהו עתיק שמתקבל מיידית יותר מהר מכל אמצעי תקשורת האחרים. גם אם אדם נמצא באוסטרליה ואדם אחר פה, ואתה חושב עליו טוב, הוא יטלפן אליך פתאום, אחרי שלא דיברתם חודשים, ואתה תשמע שיחה ותגיד, ריבונו של עולם, איך זה קרה? אני רק עכשיו חשבתי עליו טוב, והנה הוא הופיע, קוראים לזה טלפתיה, אבל אם נוריד את זה לדברים מוחשיים יותר, טלפתיה הזאת זה בעצם הערכה בלב. כשאתה מעריך מישהו בלב, הוא קולט את זה מיד, והוא רוצה להיות בקרבתך, הוא רוצה לדבר איתך. זה יסוד עצום עצום, שבעזרת השם, אנחנו בקורס הזה שלנו, של פנים חדשות למשפחה, ניפגש עם הכלל הזה מכאן ומשם, בכל מיני מפגשים טלפוניים שלנו, ובכל מיני סדנאות שיש לחברי המועדון שלנו, כדי להפנים את הדבר הראשי. אל תשקיעו את הכוחות שלכם בדברים שלא מועילים. כמה מתנות, כמה תסכולים, כמה הוצאות כספיות קוראים לאנשים שבמקום לעשות עבודה פנימית על היחסים, חושבים שאפשר לקנות אחד את השני בממון, בכסף, בתנאים חומריים, וזה לא קורה. שוב ושוב זה לא קורה. אנחנו בעזרת השם נלמד כלי שאיתו נשתמש במהלך השבוע הקרוב, שתוכלו בעזרת השם להשתמש בו. ממליץ לכם שהשבוע לא יחלוף בלי לתרגל את זה ביניכם, כדי שתחושו בעצמכם מה עבודה פנימית שלכם על הלב שלכם עושה לסובבים אתכם. סובבים אתכם, כרגע אנחנו מדברים על המשפחה. אנחנו לא הולכים לבדוק את זה על החברים בעבודה, על השכנים, למרות שזה עובד עם כולם. המוקד של העבודה שלנו על היחסים זה בתוך הבית, בתוך המשפחה. כי כששם זה עובד טוב, זה יעבוד לכם, אני מבטיח לכם, עם כל אדם. יש פעמים שזה הפוך, שאתם מסתדרים מאוד ביחסים עם אנשים בחוץ, אבל רק בבית זה לא הולך. זה סימן שחסר לכם משהו מאוד מאוד יסודי ביחסים. כי לא ייתכן שבחוץ זה עובד ובבית, עם אשת בריתך, עם אישך, עם הילדים שלכם זה לא עובד. אז משהו שם לא אמיתי, משהו שם לא מהשורש. ברגע שאנחנו עובדים על היחסים בבית, אנחנו יכולים להיות רגועים ובטוחים שזה יעבוד לנו גם בחוץ. ולכן מה שאני מציע, שבמהלך השבוע הקרוב, עד לסדנה הטלפונית הבאה, מציע לך לבחור אחד מבני המשפחה. אחד. אני מציע לא ללכת על הכל, התיאבון בא עם הסעודה, וכשאתם רואים שזה מצליח, אתם תרצו לעשות את זה עם כל המשפחה בבת אחת. עצתי להתקדם לאט לאט. תבחרו אחד מבני המשפחה שחשוב לכם לשפר את היחסים איתו. אם יש לכם מתח עם הבת שלכם, עם הבן, עם הבעל, עם האישה, ותעשו עבודה בלי לגלות לאף אחד שאתם עושים את העבודה הזאת. בלי לגלות לאותו אדם שאתם עושים איתו את העבודה. פשוט תשבו לכם עם דף ועט, תרשמו לכם את כל הנקודות הטובות שעולות על דעתכם שיש בבן הזה, בבת הזה, בבעל, באישה. פשוט תציפו את הלב שלכם בנקודות טובות.
תראו אותו, תראו אותה, את אותו אדם שבחרתם לשפר איתו את היחסים, רק דרך הנקודות הטובות. תניחו לביקורת לשבוע. תנו לה לנוח. אל תחששו שאם לא תבקרו, אתם מפסידים משהו. אני יכול להבטיח לכם שאתם רק תרוויחו. נעסוק בזה בסדנאות הבאות, איך גמילה מהערות מצילה לנו את היחסים. אל תחששו, תעסקו רק בטוב, ושוב, אתם לא אומרים שום דבר לאדם, כי מאוד חשוב שתראו כמה שהעבודה שלכם פנימית עם עצמכם, עם הלב שלכם, משפיעה על היחסים שלכם במשפחה. עם הבן, עם הבת, ואם יש בן שממש כועס עליכם, או בת, או אם אשתך כועסת, ואתם בדיוק בשבוע של מתיחות גדולה, נפלא ביותר לעבוד על זה דווקא עכשיו. כי אתם תגלו איזה פלאים לחוללת העבודה הפנימית שלכם, עם הלב שלכם, ביניכם לבין עצמכם, על היחסים. אתם תתחילו לראות איזה חיוך פתאום מתגנב, אצל הבן או אצל הבת כלפיכם, או אצל אשתך או אצל בעלך. וככל שתתמידו, לכן אני אומר לקחת שבוע אחד, רק אחד מבני המשפחה. ככל שתתמידו עם העבודה הזאת, אתם תגלו שעיקר היחסים נפטרים, מתקדמים, צומחים, כשהכל מתחיל ונגמר בלב שלך, בלב שלך. כאן אני רוצה לשתף אתכם עם סיפור שתראו שזה חל גם במציאויות מורכבות מאוד. לפני שנים, ממש כשהתחלתי לקבל זוגות וללוות אותם ובסדנאות לפני 8 שנים, הגיע אליי טלפון מאישה שאמרה לי שמחר יש לה גט מבעלה בבית דין. קבעו להם פגישה לגט. והיא סיפרה שזה היה קשה ולא נעים, כל התהליך מאוד מאוד לא נעים. והיא פגשה חברה בסופר עכשיו, והחברה אמרה לה, לא חבל, אתם נשואים 18 שנים. יש לכם 8 ילדים. לא חבל לפרק את כל העסק הזה. ואז היא נתנה לה את הטלפון שלי. כשהיא טלפנה וסיפרה לי את זה ממבט ראשון, חשבתי שהיא רוצה שאני אעזור להם בתהליך הגירושין, ואז עניתי מיד שיש לכם טעות בכתובת, כי אני לא מלווה אף זוג לגירושין. אני גם לא מגשר לגירושין, כי אני לא מאמין שיש מקום לגירושין. אני מאמין שכל זוג שיעשה עבודה פנימית, כמו שנלמד בקורס שלנו, לעולם לא ירצה להתגרש. לכן אמרתי לה, אני מתנצל, אני לא יכול ללוות אתכם. לא, היא אמרה לי, לא הבנת נכון, אני דווקא אשמח, אפילו בדקה 90 לפני הגט, אם יש רעיון מסוים. אז הסברתי לה שאני לא נותן רעיונות, אני דואג שיבוא הכל מכם, אבל אני מוכן לצאת קצת מגדרי ולהיות גמיש. אני אתן לכם עצה שלהזיק לכם, היא בטוח לא תזיק, אולי תועיל. שאלתי אותה, מה עם בעלך? הוא ירצה לבוא ביחד איתך לפגישה כאן איתי? היא אמרה, לא, אין סיכוי, הוא נעול על הגט, הוא רוצה גט. אז אמרתי לה, אוקיי, אז בואי תראי שיש לך עבודה כרגע עם עצמך, ויכול להיות שאת תראי תוצאות. אמרתי לה, תבחרי נקודה אחת טובה, שאת בטוחה שיש בבעלך, למרות שאתם בקצה העולם, שניכם, בשתי קצוות העולם, ואתם מאוד מרוחקים. יום לפני גט, אני מתאר לעצמי שזה קשה, אבל תנסי לשים את האימות בצד, ותנסי למצוא נקודה אחת טובה שאת בטוחה שיש בו. אבל לא נקודה שהוא יודע להבריג או לבנות, אלא נקודה באופי שלו, באישיות שלו. ואמרתי לה, תשמעי, היה לי ממש יום גדוש של 6 פגישות באותו יום עם זוגות.
אמרתי לה, אבל זו פעם ראשונה שאני מרשה לעצמי לקחת את העבודה הביתה, אני אשאיר טלפון דלוק לאחר שאני אבקש רשות מאשתי, וגם אם ב2 בלילה בעלך מסכים לבוא, אני אקבל אתכם. והיא טלפנה אליי כעבור חצי שעה בלבד מהשיחה שלנו, והיא אמרה לי, הוא בא. אמרתי לה, מי בא? היא אומרת לי, בעלי. אמרתי לה, את עשית את ההצעה? היא אומרת, בוודאי. אז אמרתי לה, בואי תספרי לי, אז מה קרה פה, איך זה שהוא הסכים לבוא? היא אומרת לי, תראה, אמרת לי למצוא נקודה אחת טובה. האמת היא, התחלתי למצוא נקודה טובה, מצאתי המון נקודות טובות, כי יש לי באמת בעל עם איכויות טובות. והרגשתי אליו באמת הערכה גדולה. ואז ניגשתי אליו, והנחיתי אותה, כשהיא ניגשת אליו, שהיא תגיד לו משפט קצר. הציעו לנו להיפגש עם מישהו, אתה רוצה? הצעתי לה לא להתחנן, לא לבקש, פשוט. אם את באה עם הלב שלך מוכן, את לא צריכה שום עבודה נוספת. אז תגידי לו, הציעו לנו להיפגש, אתה מוכן? וכך היא עשתה. והוא במקום אמר לה, כן, אני בא. ואז הם הגיעו אליי, ולאחר היכרות ביקשתי ממנה להמתין בחוץ, ועשיתי את אותה עבודה של נקודה טובה עם הבעל. שאלתי אותו, בוא תראה נקודה אחת טובה שאתה ממש ממש מעריך באשתך. אני יודע שקשה לכם לפני גט, אבל בוא תנסה להתעלות על עצמך ולראות. מה הוא ענה לי? תגיד לי, אתה רציני, כבוד הרב? אם היה בה משהו טוב, הייתי מתגרש ממנה, אין בה שום דבר טוב. אז אמרתי לו, אוקיי, אז אם אין בה משהו טוב, ממילא אין לנו לאן להתקדם, אז עכשיו אני מקדיש את כל זמן הפגישה שלנו לשתיקה, כדי לאפשר לך לנסות למצוא בה, בכל זאת, נקודה טובה. אבל אמרתי לו, אל תספר לי לא על הסלטים שהיא עושה, ולא על הגיוצים, ולא על ניקיון, כי זה לא מה שמחבר בין איש לאשתו. מה שמחבר ביניכם זה נקודות האופי שיש בה. בוא תגיד לי מה אתה אוהב בה, באישיות שלה. והוא התאמץ, ראיתי כמה דקות של מאמץ, ואז הוא אמר, יאללה, מצאתי, הבנתי שהמציאה היא לא גדולה. כן, מה מצאת? אז הוא אומר, היא עושה פיתות חבל על הזמן. אז אמרתי, יפה שהיא עושה פיתות, ושאתה מעריך את זה, אבל זה לא מה שמחבר ביניכם. בוא תמצא משהו שאתה אוהב באופי שלה, באישיות שלה, במידות שלה. ונכנסנו לשתיקה, ואחרי דקות ארוכות, הבן אדם ממש התאמץ, הזיע, אני הרגשתי שהוא עושה ממש את עבודת חייו שם. הוא פתח את העיניים ואמר לי, אתה יודע מה מצאתי? מה מצאת? הוא אמר לי, יש לה לב טוב, לב טוב. אמרתי, בוא תגיד לי איך זה נראה במציאות של החיים שיש לה לב טוב. אז הוא אמר לי, תשמע, אני עכשיו שמתי לב פעם ראשונה ב-18 שנה שאנחנו נשואים, שכל הקושי שיש לי איתה, זה לא מרוע לב שלה, זה או מטעות שלה או מתמימות, כי אישה טובת לב, היא לא רעה, היא לא עושה רע. וכשהוא אמר את זה, הפנים שלו התחדשו. שם אולי נולד השם פנים חדשות. כשאנחנו עושים עבודה פנימית, גם הפנים שלנו מתחדשות. ואז אמרתי, אוקיי, בבקשה תקרא לאשתך. כבר כשהם נכנסו, ראיתי בשפת הגוש שלהם שמשהו מאוד רציני זז ביניהם. ואז כשהם התיישבו, הוא שאל אותי, יש לי שאלה, האם מחר כשאני הולך לבית הדין ואני ארצה לבטל את הגט, אשתי צריכה לבוא איתי? ככה זה הלך. תוך 45 דקות זו הייתה השאלה. ואז היא ענתה, מה השאלה? בוודאי שאני אלך, כי אני רוצה שהדיינים ידעו שגם אני לא רוצה להתגרש. רבותיי, הם נכנסו לתהליך איתי של סדרת פגישות פנימיות, מעמיקות. עד היום, אני אומר לכם, זוג שלפני 8 שנים כמעט, הם חיים ביחד עם הילדים שלהם, יכול להיות שנוספו להם עוד, והם לא התגרשו והבית לא התפרק, בגלל דבר אחד, שהם בחרו לעשות עבודה על הלב, לשנות את הדיסקט מדיסקט שרואה רע,
לדיסקט שרואה טוב, והכל היסטוריה חיובית אצלם, הם ביחד. לכן אני חוזר לתרגיל השבועי, לבחור אחד מהמשפחה, רק אחד, לראות בו רק את הטוב, בלי אבל, בלי סוגריים, בלי הסתייגויות, ובעזרת השם, אתם יכולים לשלוח אליי למייל, תגובות, שיתופים, מה זה עושה לכם במהלך השבוע. אני מאחל לכם התחדשות גדולה במשפחה. כל טוב.